מפתח לחדר, תודה תהנה. אמרתי שתוכל להיות פה בתנאי שלא תעשה לי בלגן. אדון, הם פה, משפחת עצמות, והם בצ'ק אין ברגע זה. כן, פשוט נפלא, בדיוק ציפה. או לא. אך, אני צריך חופשה. בשנה הבאה, תתכוננו לחופשה המפלצתית. שתענוגות? הפתעה! או, לא. אבא! אוקיי, חייכו. להחליט את זה, דרק, יש המון דברים לעשות! בריחת שחייה אולימפית! הכדור שלי! בופה, אכול כפי, אכול יקרה! מה, הכל כלול? כן, כל כך מרשים, ממש מלון ש... צב כמו לחמניה. תצאו לנופש עם החבורה. מי זה? אוקיי, אבא, הבנו. מפלצת של מלון שלוש. יוצאים לחופשה. או לא, כלבים מקיפו. אבא.